מישהו יכול להשתיק את המיקרופון שלו? פול פאבור? מה אתה שומע? ילדים צועקים? אבל לא יודע כל כך. יש טלוויזיה או משהו. זה לא נראה לי אני. זהו, נרגע. השתקתי. לא, זה סגל. נראה. אין לי זמן לעשות דייליס, יפה, איזה כיף. אני אוהב שהמשחק עמוס לי מהתיבות. כן. עוד פתאום אתה מתמלא בתוכן, מה לעשות? תאמין לי, כבר עדיף לעשות את הקונטרקטים של הפוד, אם אתה גם ככה מרביץ 60,000 וואנסטרים ביום. לא, אבל לא תמיד אני לוקח את הצ'סטים, אתה מבין? לא, אני אומר, אם יש לך זמן, תעשה את הקילים, אם אין לך זמן, תעשה את הפוד. לא, תמיד יש זמן, בוא. מה, כאילו, 0-0 זמן? כאילו, הוואנסטר זה יותר אפישיינט מאשר הקונטרקט של הפוד. ברור, אבל זה לא במקום. מה, וואנסטר היום אתה מסיים צ'יקי צ'קה, מה?